במרכז העולם המודרני, בעיר הגדולה ניו יורק, נמצא קברו של הרבי מלובביץ', אבן שואבת לכל יהודי, מנהיגים, אישי ציבור והמון עם. קבר הרבי נמצא במרחק 10 דקות נסיעה משדה התעופה קנדי. ברוכים הבאים אל האוהל, ציונו הקדוש של הרבי מלובביץ'. מאז עלה על כס נשיאות תנועת חב"ד, נהרו אל הרבי רבבות בני אדם במשך כל ימות השנה להתברך מפיו, לקבל עצה, או אפילו רק כדי להסתופף בצילו. גם היום ממשיכים להגיע אליו לכאן מאות אלפי יהודים מכל רחבי תבל לתפילה ולבקשת ברכה. האוהל שוכן בבית הקברות היהודי מונטיפיורי שברוב הקווינס. הכניסה עם מתחם האוהל עוברת כאן. בבית הזה, המשמש כבית חב"ד, נוכל תמיד למצוא מישהו לעזר בו בעת הצורך. כאן, מאחורי הבית, אנו מגיעים לאולם גדול, המשמש כמבוא אל האוהל הקדוש. פה נתכונן מעט לכניסה לאוהל הרבי. כאן נוכל למצוא מקומות ישיבה, כיפות לגברים, כיסויי ראש לנשים, דפים ועטים, ואף צוות המאייש את המקום בכל העת שישמח לעזור ולסייע. טרם הכניסה אל האוהל, כותבים לרבי פדיון נפש, מכתב אישי בו נכתוב את אשר על ליבנו ונבקש ברכה עבורנו ועבור יקירנו. טרם הכתיבה, ניטול ידיים באחד הכיורים שלידינו. את המכתב נניח מאוחר יותר על ציון הרבי. במכתב יש לציין שם עברי מלא ואת שם האם העברי המלא של כל אחד מאלו אותם אנו מזכירים לברכה. מפאת כבוד המקום, יש להשתדל להגיע בלבוש צנוע. לפי המנהג המסורתי, מחליפים טרם הכניסה לאוהל את נעלי האור לנעלי בד או גומי העומדים לרשות המבקרים. מכאן גם ניקח נר להדליק באוהל. סיימנו את ההכנה על הכניסה אל הרבי, ומדלת זו נצא אל השביל המוביל לאוהל הקדוש. האוהל הוא מבנה קטן הנמצא במרחק קצר מן המבנה ממנו יצאנו. עם כניסתנו פנימה, אנו נמצאים במבואה צרה, בה נדליק את הנר שהבאנו. משם ניכנס אל האוהל עצמו. מהדלת הימנית נכנסים הגברים ומהשמאלית הנשים. כאקט של כבוד ונטילת רשות, ננקוש קלות על הדלת טרם הכניסה. זהו קבר הרבי, האוהל. במקום הקדוש הזה נוכל לקרוא בספר תהילים או בחוברת מענה לשון ולהתפלל על כל מה שרצינו. במהלך התפילה נקרא בלחש את הפתק אותו כתבנו, נקרא אותו, לאחר מכן נניח את קראי הדף במתחם הציון. ביציאה מן האוהל נחזור אל אולם המבואה ממנו יצאנו ושוב ניטול ידיים. בפינת האולם, פינת קפה ועוגה, שירות חינם למבקרים. זהו, זכינו להיות אצל הרבי. הלב מלא שמחה והתרוממות רוח, בתקווה וביטחון עזים שתפילותינו יתקבלו. כדאי לדעת, בכל רגע נתון, בכל דילמה, בעיה או צרה, או סתם מתוך רצון של קרבה, ניתן לכתוב ולשלוח לרבי את אשר על לבכם. מכשיר הפקס ותיבת הדואר האלקטרוני של האוהל יקבלו את מכתבכם 24 שעות ביממה. המכתב יאסף על ידי צוות האוהל ויונח על ציונו הקדוש של הרבי, כמובן מתוך שמירה על פרטיות ודיסקרטיות מלאה. גאולת עם ישראל ותחיית המתים קרובים היום יותר מתמיד. עוד מעשה טוב אחד שלנו יכול להיות זה שיביא אותם עוד היום. טרם צאתנו ממתחם האוהל נקבל על עצמנו עוד משהו טוב. אולי זה מה שיביא את המשיח. אז נתראה עם הרבי שוב בקרוב ממש. צאתכם לשלום ונסיעה טובה.